נכנסתי לאיזה צד לכל דבר. הפוך. עכשיו אתה רואה, אתה הולך להתרגש בזה, אז אתה לוקח את זה לכאן. גז ולא גז. הגז תשאיר אותו איכשהו, כאילו. ישר? כל הזמן ישר. אבא שלך ענוות, אני רק ה... הנה יש לנו פה חבר'ה מאחורינו. זה לא נכון, דניאל. תסתכלו תפוחי האדמה. זה לא רע. זה לא שוקולד. רואים? עכשיו תשימו לב שזה תעלות חד סטריות. אתם רואים, נגיד אפשר לעצור לקנות פה גלידה. לא מספיק קר לך פרק. לא מספיק קר לך אתה צריך גלידה? לא, האמת לא, פה דווקא נעים, כי אין פה רוח, כי... שומע? נו? מתקרבת ספינה ענקית. היא לא מתקרבת, היא מתרחקת, התעלות פה הן חד סטריות. כן סויוני פה? כן סויוני פה. בעצם אתה... דניאל,